יותר ויותר תקציבים מופנים לטובת חיזוק הזהות היהודית במערכת החינוך. הם דופקים בדלת ומציעים בחינם. אנחנו מכירים את החגים היטב. תנו לנו להעביר איזה שיעור לקראת החג הזה, ואחרי זה לקראת החג הבא, ואחרי זה להעביר קורס לשנת בר מצווה. פתאום מגלים שמאחורי כל מיני טיולים, הצגות, מסתתרת עמותה דתית. עמותות שממומננות, שמכניסות בנות שירות לאומי, ומכניסות את הגרעינים התורניים. מתוך איזו תפיסה סטטיסטית כזאת, שכמה שנדחוף יותר יהדות, אולי אנשים לא יחזרו בתשובה, אבל נשנה איזשהו צביון. אנחנו גאים בהדתה שלנו, אנחנו לא מתביישים בהדתה. אנחנו רוצים שבכל שכונה בתל אביב יהיה שליח או שניים של ראש יהודי. הסיפור הגדול הוא לא הדתה, אלא הלאמה. הם עוברים בחסות הדת. הטקסטים האלה והמסורות האלה לאומיזציה. אדירם פרומלך, התרבות הארית הטהורה שבמו ידינו הצבנו כאן במדינה, הם עורשים היהודונים האלה, היהודונים עם הזב חותם, זב חותם. רם פרומר, רם